התכנסנו כאן היום כדי לחשוב מה ואיך אפשר לעשות כדי להבטיח מרחבים ציבוריים משותפים בטוחים לכולנו, יהודים וערבים בישראל. מה התפקיד של הרשויות, של משרדי הממשלה, מה התפקיד של התקשורת, של החברה האזרחית, הרשויות המקומיות, וגם כדי ללמוד ממה שקורה במקומות אחרים בעולם. יש לנו כנס היום, איך מהכנס אנחנו יוצרים מרחבי עשייה משותפים. מרחבים שבהם יהודים וערבים עושים משהו למען הקהילה. עושים ומשיגים. שמים יעדים שרוצים להשיג בתחום התיירות, בתחום החינוך, בתחום, בכל התחומים. العنصرية والعنف وما شابه وخاصة اللي مر فيه مجتمعنا كله والمجتمع الإسرائيلي كله في من الصيف وحتى اليوم وعلى مستويات مختلفة زي ما حكيت على مستوى الجمهور على مستوى المجتمع وعلى مستوى الحكومة طبعا واللي للأسف هي بكتير من الحالات بتغذي هذا الواقع اللي احنا بنتحدث عنه זה הגנה עלינו, זה הדמוקרטיה של כולנו. אין דמוקרטיה לי יותר ולהוא פחות. אין דבר כזה, מחר אני אהיה פחות. אין דבר כזה. ולכן צריך לפנות להנהגה הפוליטית של מדינת ישראל. דוגמה נהדרת זה נשיא המדינה, שעושה את זה. ואי אפשר להשאיר את הקול שלו, קול יחיד בזירה הזאת. אסור לעשות את זה, אסור שהוא יישאר שם לבד. הארץ הזו והאדמה הזו לאורך כל ההיסטוריה לא היה בה עם אחד. תמיד היו עמים, דתות, ועובדה שכל הדתות יצאו מכאן. ואתם כולם שמעתם את ההתבטאות של רמי לוי שביקשו ממנו. אנחנו לא נקנה מאצלך כל הזמן שאתה מעסיק ערבים, ואמר להם. אז אני אמשיך להעסיק ערבים. ואני אומר לכם, זה הדוגמה הכי טובה. Working with employers to establish harmonious environments was a key objective of the Fair Employment Commission established after the 1990 legislation. The code of practice which we designed required employers to promote a good and harmonious working environment. And that was defined as an atmosphere where no worker feels under threat or intimidated because of his or her religious belief or political opinion. לא תמיד צריך לנצל כל זכות בכל מקום, וזה לא משנה מאיזה כיוון זה בא והיכן זה נעשה. להתעלות על הראייה הצרה ולהסתכל על היום האחרי. אנחנו נמשיך לחיות ביחד, אנחנו נמשיך לעבוד ביחד, אנחנו צריכים לסגל לעצמנו חשיבה יותר סובלנית ומסוגלת להכיל. האם למשל כשוועדת המעקב של ערביי ישראל קוראת להשביל את המסחר בעקבות האירועים בעזה, האם יש בכך משום הזדהות עם חמאס או הזדהות עם העם הפלסטיני בעזה? ואם יש הזדהות עם העם הפלסטיני בעזה, זה תפקיד של התקשורת להסביר שערבים בישראל מזוהים או מזדהים מאוד עם קוביהם, עם אחיהם. איפה התקשורת בעניינים האלה? איפה באמת התקשורת בלהוציא את הכאב האמיתי שלנו כאוכלוסייה ערבית? אתם לא מוצאים את הכאב, אתם מחפשים את הכאב שמתאים בדיוק לתסריט הבנוי במרחב הציבורי הכללי.